לפני 15 שנה מתחיל הסיפור שלי. אני משרת בצבא. באים לקחת אותי ועוד כמה חבר'ה. בדרך הנהג נרדם, הרכב מתהפך, אני עף מהאוטו, על הגב נשבר. וחיים של בחור בין 24 ו3 חודשים מפסיקים. למזלי, התברכתי ובורכתי בהורים מדהימים, שלימדו אותי איך להסתכל בדרך כלל על החיים, על הצד הטוב שלהם, ממה שיש, להוציא את המקסימום. אני אוהב אתגרים, אני חי במעין סלוגן כזה, לא סתם למעלה כתוב פה, המעז מנצח. זה דרך חיים, שברגע שמאמינים בה וחיים לפיה, אז הרבה דברים קורים בצורה הטובה כמו שאתה רוצה. בנינו רכב מדהים פה, מיוחד, אוטומטי, עם 3 אנשים בתוך הקבינה, מנוע שברולה גדול, 5700 שנותן 400 סוסים. אין ספק שאנחנו נופלים פה לקטגוריה של דקר, שזה אתגר לא פשוט. יש מטרה, המטרה לסיים את הדקר ולהגיע בין ה-25 באוברול. המרוץ מתחיל ב5 בינואר. אני שמח פה להשיק את הפרויקט של דקר 2008, של מי שיוצא איתי, זה הקבוצה, זה הנווטים, זה הרכבי סיוע, זה כל הספונסרים שאתם רואים על הרכב. אני באמת קורא לאנשים פה להצטרף, אני מחפש שותף להזדמנות המדהימה להיות עם קבוצה ישראלית בדקר, אז אנחנו הקבוצה היחידה השנה. אני מציע לכם גם להיכנס לאתר שלי שבניתי לדקר, www.drordakar.com. יש שם את כל הפרטים, יש שם אפשרות גם לעזור, לשים תמונה קטנה שיהיה על רכב המרוץ, על מכסה המנוע של רכב המרוץ. ואני קורא לכולם להיות שותפים ומזדהים עם הסיפור. אין ספק שהחשיפה היא אינסופית פה, ואפשר לעשות דברים מדהימים. המסר הוא חזק מאוד, אם אני על כיסא גלגלים הולך וגומר את הדקר וחוצה את המדבריות של הסהרה, יש פה אמירה גדולה לאנשים, חבר'ה, קומו ועשו דברים בחיים.